פרשת השבוע, השבת הזאת אנחנו נקרא עוד פרשה עצובה. חוץ מפרשה קודם, פרשת המרגלים עצובה, גם פרשת קורח עצובה מאוד. לראות איך אנשים גדולים שהגיעו לדרגות שאי אפשר לתאר, שקורח שהיה בעל רוח הקודש מנושא אהרון, לאן ידרדר ודרדר אחרים עמו, לאן אשתו דרדרה אותו. לראות, רבותיי, כמה קשה לעבוד כדי לקנות תורה ומצוות ומעשים טובים, וכמה קל ברגע אחד לאבד את הכל. את מגדלי התאומים לקח, אני משער, המון המון שנים לבנות, אבל להוריד אותם זה היה כמה שניות ואין כלום. גמרא אומרת על הפסוק, לא יערכנה זהב וזכוכית. דברי תורה קשים לקנותם ככלי זהב, ונוחים לאבדם ככלי זכוכית. זאת אומרת, לקנות זהב זה מאוד קשה, צריך הרבה כסף. כלי זכוכית אין יותר קל מהם לאבד אותם. שנייה אחת עזבת, אין כלום. שנייה אחת לא נשאר שום דבר. תעיף עיניך בו ועינינו. רגע אחד אין כלום. זאת אומרת, אדם יכול לעמול, לעמול, לעמול שנים, וברגע אחד, עירום ועריה. כמה זה מפחיד, כמה זה תובע, כמה זה דורש מאיתנו, כמה אדם צריך להיות ערוך ודרוך ולהיות חזק, במה מתחזקים? על ידי שאדם לומד מוסר. לומד מוסר בספרי המוסר, בדרשות שאדם שומע, אז הוא יכול לקבל, לקבל הבנות, לקבל תובנות, לקבל דברים מההיסטוריה, מאנשים שהיו לפניו. חכם לומד מניסיונם של אחרים, והטיפס אפילו מניסיונות עצמו אינו לומד. מי שרוצה להיות חכם צריך לדעת תמיד להתבונן בהיסטוריה, לאו דווקא הרחוקה, אפילו הקרובה. אפילו אתה יכול לראות בממשלה אנשים טיפשים, כל אחד חוזר על הטעויות של האחר, כל אחד בטוח שלא, זה לא יקרה, הוא יהיה הכי חכם, והוא מדרדר את העולם עוד ועוד למטה למטה עד לתהום, וכל אחד עושה את אותם טעויות, וכולם חוזרים, וכל אחד אומר, אל תדאג. מה אל תדאג? מה לא לדאוג? אתה עושה את אותה טעות. אתה עושה בדיוק את אותם שגיאות. מה חשבת שיקרה? שמה? שפתאום משהו ישתנה בבריאה, במציאות? הרי יש לכל דבר היגיון ושכל. אבל אדם שחי בלי תורה לא יחפוץ כסיל תבונה, הוא לא רוצה תבונה, הוא לא רוצה חוכמה, הוא לא רוצה להבין, הוא רוצה לחיות דרך שבא לו, כי אם בהתגלות ליבו בא לו לעשות מה שהוא רוצה, הוא לא רוצה ללמוד. רבותיי, בהיסטוריה של העולם כולו, מבריאת העולם עד היום, אנשים הולכים וחוזרים. פתי ממש פתאים עברו ונענשו, חוזרים על אותם שגיאות ואותם טעויות. ומי שמסתכל בספר מלכים או בשופטים משתגע, עוד מלך ועוד מלך ועוד שופט ועוד אחד, ואותם עבודה זרה, ואותם... בוא נע, די, אבל ראית מה קרה להוא ולהוא ולהוא ואבא שלך, ואתה חוזר אותו דבר. מה השכל? מה הסיכוי שלך להצליח? הרי השם מבטיח והנביאים מדברים איתם, אין למי לדבר. אז אנחנו רואים את זה, וואו, איזה לא נורמלי, איך הם לא? תגיד לי, והיום? גדולי תורה, תלמידי חכמים שמדברים, זה לא כמו הנביאים של זמנה? מה זה משנה, נביא, לא נביא? אז היה דרגת נבואה, היום יש תלמידי חכמים שהם מעבירים את הקול של הנביאים שדיברו אז. והם דיברו אלינו, והגמרא במסכת מגילה אומרת, שתדע לך, שבאמת כמות הנביאים שהיו בעם ישראל זה כפליים מיוצא מצרים. כמה יצאו מצרים? 600 אלף? 1,200,000 נביאים. אתם יודעים מה זה? נו, אז כמה יש לנו באמת? 48 נביאים עם חטא נביאים וחטא נביאות. 48 נביאים, 8 נביאות. איפה כולם? איפה כולם 1,200,000? למה אין לנו שום מזכור מהנבואות שלהם? אומרת הגמרא, דע לך, כל נבואה שנכתבה בתוך ספרי הנביאים, זה נבואה שיש לה המשכיות לדורות. היא מדברת גם אלינו. אם אין לה משהו שקשור אלינו, אין מה לכתוב אותה, לא כתבו אותו. זאת אומרת, הנביאים דיברו אז עלינו. וביד הנביאים אדמה.